אז מה כל חברים, כאן דור בעוד סרטון חדש בערוץ דור דה פרו, והיום אנחנו הולכים לשחק ביחד פורטנייט. אז רק נעשה פתיח וחוזרים. אוקיי, אז חזרנו. בואו ניכנס לפורטנייט דרך אפיק גיימס. בואו ניכנס. כמו שאתם רואים זה בדיוק טוען לנו פה. בזמן הזה אני אומר לכם להירשם לערוץ וגם לתת לייק לסרטון הזה, ויאללה בואו נשחק. בואו נראה אם אנחנו יכולים להשיג ספרייטים. בואו נלך לבטל רויאל. הנה באטל רויאל, ספקט. יאללה עם סופרייט, אין לי כזה סופרייטים טובים כי אני לא שיחקתי הרבה זמן באטל רויאל. הנה אתם רואים אין לי טובים, יש לי רק גרועים כי לא שיחקתי הרבה זמן באטל רויאל. בואו נתחיל. יאללה, התחלנו את המשחק. יואו, מה זה הראש שלי גדול. מגניב ומספיון, תראו מה זה אני מת. אשמח שתתנו שוב פעם למראה את זה לייק וסאב כי אני משקיע הרבה מאוד בסרטונים האלו, ואני אפילו יושב על הסרטוני שירות של 21 שניות, אני עובד עליהם שעה וחצי, אז אשמח שבאמת תירשמו ותשתפו את הערוץ לחברים. יש לי מטרה להגיע ל-400 סאבים, יש לי עוד 20, אבל המטרה האמיתית היא 5. תכתבו לי בתגובות איפה הכי שווה ללחוץ, אני אלחץ פה. לעשות ככה, ליפול על השנייה בום. וואי, איך אני התגעגעתי למשקל. מת? מת. הייתם? לא מאמין לכם. ספרייט גלקסי! יש! אימא'לה, יש! אין לי ספרייטים טובים בכלל, אני פח זבל בספרייטים. ויש השגתי ספרייט גלקסי. של הכדורגל יש! יש! פיצ'ס! אני אקח את המשקל, זה לא יודע מה הוא עושה, אבל יואו, תחשבו אם מוסיפים מרליות לפני דרך חסה. נראה לי אני אחלץ פה. אני לא רוצה לעשות אותו בגיל 5. ספרייט זהב! מה זה? בוא'נה, אני רואה הרבה סרטונים על הספרייט, אני בשורטס. הבנתי הם נדירים כל הזהב והגלקסיה, ואני לא יודע, הבנתי האחרונה לעשות באף עכשיו מאוד קל להשיג אותם, אבל אני לא יודע באמת. לא כזה מבין בהם.
חושבים למה אני עם סימפל אדיט, אני באתגר חבר שנתן לי אתגר להיות חודש עם סימפל אדיט, אז אם אתם שואלים למה אני עם סימפל, זה נתתי לכם את התשובה עכשיו. תכתבו לי בתגובות איזה מרכז זה לעשות החיה. אולי זה קשה זה בסיפור. אולי זה כזה. אוי שיט. זה הפרפז הזה המצחיק. אני הרבה מיוט. אני לא יודע מה זה. ראיתם שזה לא... ראיתם את זה? זה לא פוגע. ראיתם את זה? זה לא פגע, אבל לפחות חילצתי את הספרייטים שלי. בואו נחזור ללובי. בואו נראה את הספרייט. בואו נראה. מה שפחות נדיר אני אקח איתי למשחק. הוא לא נדיר, אתם באים לומר לי. למרות שהוא תכף בצבע גלקסי, אז זה כן נדיר. זה קצת. אבל איפה הזהב? הם לא נדירים. אני מחפש את הגרים, אבל הגרים בלתי אפשר. הבנתי, אפשר לעשות רמות, אבל לא יודע. כאילו... גרועים והם ובזמן הזה אני בא לומר לכם, תיכנסו לשרת הדיסקורד, יש לכם פה עכשיו ברקוד על המסך לשרת הדיסקורד שלי, אז תיכנסו. גם לי יש את הנקוד הזה. אוי. ואיפה קרידי? לא, זה נע, אבל אני יכול לבנות אחר, אני אשמור. אני רוצה... מישהו שמעצבן, לא רוצה לומר מילה, לא יפה, אבל תסתכל את זה במילה אחת משמעצבן. הלאה, אני נחתי פה. למה לא רואים כלום? די, תעיפו לי את זה מהר. למה אני מקבל גריב או משהו? גלקסי, זה נדיר גלקסי, אבל הספרייט הכללי שלי אני לא נדיר. Why fuck we all run when I do the same now? הייתה מה זה ספרייט, מה זה
יעלק. זה לא נדיר, אני אומר לכם. זה גם יהיה מהגרועים האלו, אז אני אשחק להם. למרות שזה אז לא ישמע לי באינטקס. בדרך כלל בזה בסוף. אני אקרא לזה אינטקס. יש לי תחושה שזה גרוע, אז יאללה נשחק עם זה, ננסה לעלות את זה ללבל מקס. לא יודע למה יש לי תחושה בגוף שזה לא נדיר. בטמן? זה אותו בטמן? יש לו אותו בטמן! אותו בטמן, אותו בטמן, אותו בטמן, אותו בטמן, אותו בטמן. חברים, אני עצרתי לכם רגע את הסרטון בשביל שתבינו כמה השקעה אני משקיע לכם בסרטונים האלו, ובמיוחד בזה. אז מה אכפת לכם לפרגן בסאב ולייק? זה בחינם. איך אני אהב איתו? הבנתי את הקופץ מצטקים עכשיו נעוד. בוא נקפוץ מצטקים איזה שני. הבנתי התקופה אני פתחו אוטומטית. כן, אני אהב. זה כיף. לא רוצה לך not bright. Yo, זה סקין אדירים. או, סנייפ. אחלה סנייפ שבאו. היה... לא. מה זה? זה לא נדיר, נראה לי יש לי את זה. אבל אני לא רוצה את זה גם ככה. בטמן, בוא נשמע ירד. איפה ירדי? איפה ירדי? הוא חלק. בואו, מי זה? הנה, קוויק ספרייט. הם שם. לא פלייפל. בוא נחזור ללובי שוב. נראה לי נסיים עם 2 משחקים בפרק קצר, בגלל שאני לא יכול לדבר הרבה צ'אט. נראה לי אנחנו נצטרך לסיים היום, אז כן חברים, זה היה הסרטון היום. שמח שנהנתם, ותשכחו להירשם לערוץ ולתת לייק. יאללה, ביי. נתראה בסרטון הבא.